היי! אז הסיפור שלי הוא נורא פשוט. אני בן אדם בריא, אני עושה ספורט, כי חשבתי שאני אוכלת בריא, אבל אני 30 שנה נוחרת. ולא מצאתי מזור לדבר הזה. עשיתי 3 מעבדות שינה, המליצו לי על המסכה, המליצו לי לעשות ניתוח, ממש עמדתי לפני ניתוח, ואז נפגשתי עם מליה, שהיא חברה ממש קרובה, אנחנו צועדות ביחד כבר הרבה מאוד שנים, היא יועצת לבריאות טבעית, והיא הציעה לי פשוט לנסות להפסיק דברי חלב. עכשיו, דברי חלב זה כל התפריט שלי, אני מתה על דברי חלב, אני אוהבת, חינכו אותי שזה בריא, הילדים שלי צורכים את זה, גבינות, הכל. ואז החלטתי שאני מנסה מליה המליצה חודש פחות, ואז החלטתי שאני מתחילה בחלב, עברתי לחלב שקדים ולתחליפים, ולאט לאט ממש הפסקתי, אני כבר חודש בלי, ואני לא נוחרת. עכשיו, הרופא המום מהגילוי הזה, אני פשוט הפסקתי לנחור, וזה מדהים. 30 שנה של סבל. עכשיו, אם בן אדם אחד זה יעזור לו, אז כבר עשינו הרבה. ברגע שמורידים חלב ומוצריו, כמו אצל לינדה ואצל רבים אחרים, הריפוי מגיע מהר. תורידו מוצרי חלב לילדים, לא יהיו להם ליחות, לא יהיו להם דלקות. נסו להוריד חלב ומוצריו למשך חודש אחד בלבד. בסטפס, להתחיל משהו אחד, קחו משהו על עצמכם אחד. ועכשיו תראו מאיפה אפשר לקבל סידן, וגם תהנו ממתכונים טעימים בלי חלב.